כולם לפה, ישר, ימינה וישר. עד כאן זה טוב. עכשיו ילדים, אתם צריכים לזוז עם ורד לצד שהיא זזה, אוקיי? בואו נעשה את זה. שמאלה, כולם לפה, כל הגוף, ישר, ימינה וישר. עכשיו תראי ורד, בגלל שהישר הוא משעמם, אז אנחנו מקפיצים כתפיים, בסדר? אז תקפיצי כתפיים בישר, גם אתם להקפיץ וגם אתם להקפיץ. כשאני אומר ישר, כולם להקפיץ. קדימה ורד, להקפיץ כתפיים, להקפיץ. יופי אבא שאתה לוקח את זה ברצינות. טוב. אוקיי, שמאלה, כל הגוף. טוב. שמאלה, אבל לא, בשמאל אתה לא מקפיץ. אתה מקפיץ רק בישר, בשמאל אתה נותן שמאל. ישר, להקפיץ, כולם להקפיץ. כתפיים. ימינה וישר. עד כאן זה מצוין, תני לי את ההגה, צי מהאוטו, היית מצוינת. תקפידי על כל כללי הזהירות. יאללה, צי. תצאי לאוטו ורד. לאן את הולכת? לא, זה האוטו. לא טוב, ורד, בואי רגע. יש דלת, זה כאילו תיאטרלי. בבקשה, פתחתי לך, אוקיי. שבי. סגרתי, קחי את ההגה. מה עכשיו את עושה? חגורת בטיחות. יופי, תגידי להם שחובה לחגור גם מאחור. תגידי לילדים גם, תעשו בכאילו חגורה ילדים. לחגור כולם חגורת בטיחות. מצוינת את, עכשיו תתני פה את הזה, יש לך פה זה, יש לך פה מוזיקה, תתני לחיצה פה גם. אוקיי, תסתכלי על הכביש ושיא ישר, להקפיץ כתפיים, להקפיץ. טוב, שמאלה, אבל אל תבלבל, שמאלה, ואחרי זה אני אבוא איתך לסביב. ישר, ימינה, ישר, לא פיברת, תראי להם גבשושית קלה, את יודעת מה זה גבשושית? מה? מה קרה? מה יש לך? בואי רגע, תחלפי את הרגע, זה מלחיץ אותה הקטע הזה, בואי, תחלפי את הצ'ק. תניבה, איך קוראים לך? נועה. נועה, שבי, נועה, בבקשה, אמא נועה.